מהר מאוד קיבלנו הודעה שלא לצאת, שלא נפתח צחי, שכל אחד יישאר בבתים, ועוד לא אמרו למה. אבל התחלנו לשמוע יריות של נשק קל, שזה לא מרגמות ופגזים וקסאמים, זה ממש קרוב הביתה. ובסביבות 7, ממש על ההתחלה, קיבלתי טלפון מהשכנה שלנו, שבמקרה נסעה לחיפה פעם ראשונה שהשאירה את בעלה החולה עם עובד זר בבית, והיא קיבלה ממנו טלפון שיש אנשים בבית והוא נורא מבוהל. אז היא צלצלה אליי ואמרה לי, רותי, תעשי טובה, תכנסי תראי מה עם ג'וס. זה המטפל ההודי של בעלה. עכשיו, אני לא חשבתי פעמיים, מותר, אסור. הסתובבתי, יצאתי מהבית לדירה ליד, זה דלת, זה קיר צמוד, אבל צריך לעשות איזה 10 מטר. עכשיו, אני עושה את 10 מטר, וברקע רעש כמו מלחמה, לא כמו מלחמה. כשאני נכנסת, אני רואה דם בכניסה לבית. ממש כמות של דם מטורפת. ככה, שמתי עיניים ונכנסתי וראיתי שמה מלא חיילים. אז קודם כל נכנסתי לחדר של החולה, והוא שכב, ישן, לא הבין מה שקורה מסביבו, והעובד שלו היה בסדר, אבל מבוהל נורא. רועד כולו ומבוהל, ככה שאלתי אותו מה נשמע, ודיברתי איתו קצת באנגלית. אז נכנס אליי ברי, שהוא חבר כיתת הכוננות, אמר לי, רותי, יונצ'י פצוע. ואז יחד איתו יצאנו והלכנו עוד פעם ברעש מטורף, כשהחיילים מסביבנו, לתוך הבית של יונצ'י. ואז יונצ'י אומר לנו, שושי פצועה קשה, ואני רואה שהוא מלא דם. אנחנו לא נכנסנו לחדר ביטחון, לא יודעת למה, כי הוא בא לקראתנו, אבל ראינו שהוא כולו שטוף דם. לא כל כך ידענו מאיפה ומה, וברי ואני עם כמה חיילים, מהר היה צריך להוציא אותו מהבית, והבאנו אותו אלינו הביתה מהצד השני, והכנסנו את יונצ'י לממ"ד. וזהו, התחילה סאגה שלמה של שאני אומנם במערכת הבריאות, אבל עובדת סוציאלית, צריכה לטפל בפצוע, שאני מכירה את הרקע הרפואי שלו, והיד שלו מרוטשת לחלוטין. התחלנו לחטא, לעשות תחבושת לחץ. בקיצור, טיפול כמו שמטפלים, כשאני מקבלת כל הזמן הוראות בטלפון, ואנחנו מבצעים את זה. זאת אומרת, היינו בדרייב מטורף של עשייה, כשמסביב כל הזמן יריות, פגזים, וכשיוסי יצא כמה פעמים להביא כוס מים, משהו, הוא ראה דרך החלון מלא ערבים מסתובבים וצועקים בערבית. זאת אומרת, זה היה ממש שדה קרב. עכשיו, בין לבין היו מלא טלפונים של אנשים לחוצים. אז היה טלפון אחד מבחורה שהיא בת קיבוץ, שהיא אומרת, רותי, הבן שלי באיזה מסיבה, באזור רעים, והוא מתחבא, ואף אחד לא יכול להגיע אליו, תעשי לי טובה, דברי איתו. אז צלצלתי ודיברתי עם נטע, שהוא באמת התחבא באיזה שיח, הוא בריא ושלם טפו, אבל לקח לנו כמה שעות טובות לדעת. ומצד שני, הסבא שלו מצלצל אליי ואומר, רותי, תשמעי, דוד עם עופרי תקוע בממ"ד, ויש שם מחבלים בבית, תצילי אותנו. עכשיו, מכיוון שאני מזוהה ככתובת שפונים אליה, אז בדיעבד ראיתי 288 הודעות וואטסאפ של אנשים, תצילי אותנו, תצילי אותנו, תצילי אותנו. אחרי שהם ביקשו מכל העולם ולא קיבלו עזרה, מאנשים שהיו בממ"דים ושמעו מחבלים בתוך הבית, והיו נעולים בממ"ד, ואף אחד לא בא להציל אותם. עכשיו, בסביבות 9 בערך הבנו שיונצ'י חייב פינוי. הוא הולך ונחלש, והמצב שלו לא טוב, שאנחנו מתים מפחד שמצבו מדרדר. ואין לנו מה לעשות עם זה. וכל טלפון, כן, אי אפשר להגיע אליכם, מאוד קשה, זה בדרך. בסביבות 5-6, משהו כזה, הבאנו את יונצ'י, יוסי ואני, לבית של טיבון, ושם הגיע כבר חובש ורופא קרבי, שהם כבר הודיעו לצבא פינוי דחוף. גם זה לקח עוד איזה זמן עד לכן אני אומרת, אני לא יודעת מתי הוא פונה, נדמה לי 8-9, אבל יונצ'י כבר לא היה באחריותנו. ויוסי, אני אומרת לו, צריך להתארגן ליציאה, הוא אומר לי, אני לא יוצא מפה. אני נשאר פה.